המהפכה הזו, הוא שכבר מאפריל הקרוב, כך על פי הרב חבר הכנסת גפני, אי אפשר יהיה להכניס חמץ לבתי חולים. בגץ הרי פסל, אבל עכשיו מוכשר מסלול עוקף בגץ. שלום דוקטור דני רבד. שלום וערב טוב. רופא מומחה ברפואת ילדים מאסותא אשדוד. נעימון. אז זו מדינה יהודית, מה הבעיה קצת לכבד גם את המסורת, גם את האנשים ששומרים ולא אוכלים חמץ בפסח? תראה, אני חושב שהתשובה בגוף השאלה שלך, אני בהחלט, אני חושב שאני ורוב אם לא כל חבריי הרופאים מסכימים באופן גורף עם הצורך לכבד אחד את השני. אני חושב שבעצם הוויית החוק הזה כלשונו וככתובו מייצרת אך ורק עוד שיסוי ועוד ריחוק בתוך העם שלנו, ובוודאי שלא מעודדת כבוד הדדי ואחווה בין החלקים השונים של העם. אני חושב שבאופן מה שגרם לי לגשת ולהצטרף היוזמה הזאת של חברי מנכ״ל ישראל חופשית, אורי קידר, שקרא לי להתגייס לעניין, זה היה באמת להסתכל למטופלים שלי בעיניים, להסתכל לאחיות שאני עובד איתם בעיניים. מדובר באנשים שמגיעים ממגזרים שונים, חלקם הלא מבוטל לא יהודים, חלקם הלא מבוטל אנשים שלא שומרי כשרות, ואני מרגיש שהחוק הזה באופן גס מנסה להתערב בתוך מרקם החיים הכל כך מורכב והכל כך תובני שאנחנו מתמודדים איתו בתוך בית החולים, ולתחושתי ולתחושת רבים אחרים הוא יגרום הרבה יותר נזק מאשר טוב. אבל אתה יודע, אתה מאסותא אשדוד, למשל נדבר על בית החולים סורוקה, שם 50% מהמטופלים פחות או יותר מהמגזר הבדואי, גם 50% מהצוות, ואם למשל מגיעים אנשים שומרי מסורת לבית החולים הזה, שהוא בישראל, בפסח, אפשר אולי להבין אותם שהם לא רוצים שבכל מקום סביבם, או לפחות ב-50% מהמקום סביבם, אז הם יראו למשל פיתות או לחם. לא רק אירוע אגב, כי אם זה מתפזר, זה גם יכול להשפיע בגדול על הקשרות של כל בית החולים. ברור, האמת שיצא לי להתעמק ולקרוא את החוק הזה, החוק הקצר מאוד הזה, יש לומר, באמת לפרטי פרטים. אני לא חושב שלחוקק חוק מהסוג הזה יכול לפתור את הבעיה שאתה הצגת. אני חושב שדווקא באמת לייצר הבנות ברמת בית החולים, לייצר הבנות בין מטופל לבין מטופל, זה הדברים שבאמת יכולים להעניק ולא לכפות את זה על צד אחד. אתה יודע, אגב, עוד כוכבית בחוק הזה, מה שאני לא הצלחתי להבין, אפרופו לכפות את זה, איך בעצם זה יתרחש? הרי אי אפשר לצפות ממאבטחים שמקבלים שכר מינימום בכניסה לבתי חולים, שיסתכלו בצורה מאוד מאוד דקדקנית בתוך תיק של כל אחד, כשהם צריכים לבדוק אלפי אנשים בכל שעה, בטח כאמור שבסורוקה 50% מהמטופלים ו-50% מהצוות הם בדואים או ערבים. איך בכלל זה יתבצע? זה בכלל לא ברור בפועל. יכול להיות שבסופו של דבר גם אם החוק הזה יעבור, אז כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, לא? כן, תראה, אין לי באמת תשובה טובה לשאלה הזאת, אבל אני יכול להגיד לך שבאמת פרופסור ארנון אפק, שהוא המשנה למנהל שיבא, בית חולים שאגב עבדתי גם בו, והוא גם כן מתאפיין באוכלוסייה שחלק לא מבוטל ממנו, אוכלוסייה פלסטינית, גם שם הוא טען ואמר, או לא טען, אמר בפירוש שהוא לא מתכוון לעשות שום בדיקות חמץ לפסח, אמר בצורה שלא משתמעת לשני פנים שתפקידו של בית חולים הוא לא לבצע חיתות בציוד וכפייה דתית כזאת או אחרת. אלא פשוט לטפל. אפרופו כפייה דתית, והאמירה הזו מתחבר גם לאמירה של חברת הכנסת סטרוק, שיעבור, רוצה להעביר איזשהו חוק, שלפיו רופא לא יהיה חייב לטפל במישהו אם האמונה שלו מתנגשת באמונה של המטופל.
אני חושב שהיא לא ממש הבינה שכמעט 50% מהרופאים בישראל, רופאים, רוקחים, אחיות, רופאות, הם מהמגזר הערבי, אז זה קצת יכול להתנגש ולחזור אליה בתור בומרנג אם חוק הזה יעבור. לא אפרופו חוק החמץ ורצון למשוך את בתי החולים לכיוון דת כזו או אחרת. אני חושב שהקשקוש שחבר הכנסת סטרוק אמרה, לא באמת, אין צורך להגביר אותו ולהדהד אותו, אין לו שום בסיס, שום אחיזה במציאות, ובאמת אי אפשר לקיים מערכת רפואית תחת, זה פשוט לא, זה מראה על ניתוק מוחלט מהמציאות שאנחנו חווים ביום יום. מצד שני, מאוד יכול להיות שחוק החמץ הזה גם יעבור, כבר בפסח הקרוב, עבר בקריאה טרומית, מפה הוא צריך להמשיך למליאה. דוקטור דני רבד, מומחה ברפואת ילדים, אסותא אשדוד, תודה לך. תודה לך. מדוקטור אנחנו עוברים ל... מדוקטור אנחנו עוברים ל... מדוקטור אנחנו עוברים ל... מדוקטור אנחנו עוברים ל...